שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל. היום יש לי עדכון בשבילכם. כמו שזכור לכם, אתמול יום שבת בבוקר טסלה שחררה לעשרות אלפים, אם לא מאות אלפים, אני לא יודע בדיוק, את הפול סלף דרייב בטן, הכפתור. מה זה אומר? אם יש לך פול סלף דרייב, זה רק בארצות הברית לצערי, אני הרבה ישראלים שואלים אותי, זה רק בארצות הברית, בינתיים מקווה שזה יגיע לשאר העולם. אם יש לך פול סלף דרייב, קנית את זה, ואו עשית את המנוי, הסאבסקריפשן החודשי, אז אתה יכול להשתתף בתוכנית של הבטא, בפול סלף דרייב בטא. אתה מקבל מבחן לשבעה ימים, ואם אתה עובר את המבחן, כלומר, אני תכף אעבור איתכם על בדיוק איך זה הולך, אם אתה עובר את המבחן, אז הם יכולים לתת לך, מורידים לך את העדכון תוכנה הזה, ואתה יכול להיות מה שנקרא פול סלף דרייב טסטה, את בטא טסטר. אוקיי, אז אתה ממש יכול לשים כתובת, וזה ייקח לך מנקודה A, מנקודה B, בתוך העיר, הייווי, זה לא משנה, זה לא רק כמו שעכשיו רוב, שזה הרוב הייווי. אז אפשר, בוא נעבור לאפליקציה. כמו שאתם רואים, באפליקציה של טסלה, צריך קודם כל את האפליקציה המעודכנת, 4.1, עכשיו הם הוסיפו פיצ'ר שנקרא Safety Score Beta. ואם אתה הולך ל-Safety Score Beta, אתה רואה את הציון שלך. בוא נראה מה קיבלתי במבחן. 96% שאני נהג בטוח. עכשיו, בוא נגיד לכם מה קרה אתמול. קודם כל בוא נסתכל. Forward Collision Warning, זה אם האוטו מרגיש שאתה הולך להיכנס במישהו מאחורה. Hard Braking, כמו שאתם רואים, אני לא בירוק, אני בכתום. 1.8%, אני אסביר לכם מה קרה ואיך זה. Aggressive Turning, אם אתה פשוט לוקח סיבובים במהירות מופרזת. Unsafe Following, אם אתה לא שומר מרחק בין הרכב שלפניך. ו-Forced Autopilot Disengagement, כלומר שהאוטופיילט נתן לך כל כך הרבה התראות והוא היה צריך לנתק את עצמו ואתה לא יכול להשתמש באוטופיילט נניח ל-24 שעות, זה קורה לפעמים. מה שקרה עם ה-Hard Breaking, שזה אני מגיש ערעור לבית המשפט העליון. אתמול נסענו בערב, אני ואשתי לקפה, יצאנו מהשכונה, ואיפה שאני גר, אני גר ביער, יש פה דובים ושועלים ורקונים ובועשיות וגם הרבה צבעים, והצבעים כבר לא מפחדים מבני אדם. מסתכלת עליי ואומרת לי, מה אתה מפריע לי לאכול את הננה שלך בגינה? אז נסענו בכביש מפותל והצבי פשוט יצא כי החליט לצאת, יצא מהעצים ואני כמעט נכנסתי בו, אבל האוטו, אני והאוטו עצרנו ביחד. לא הייתי על אוטו פיילט, פשוט כי זה כביש קטן, אז לא חשבתי על זה אפילו. אז הם מחשיבים את זה כהארד ברייקינג והתוצאה שלי זה 96 לצערי הרב. עכשיו, אם אתה הולך ל-Daily Details, אתה רואה, הנה, אתה רואה, Hard Breaking, הוא שם את זה כבר באדום, ב-Daily. לא מבין, למה? כל השאר זה ירוק, אוקיי? בגלל מה שקרה אתמול. אז אני מקווה שזה לא ישפיע על הציון הכללי שלי עם ה-Hard Breaking, אוקיי? הנה, טריפים להיום, Duration, מ-6 בבוקר, נסעתי, הלכתי לאיזה נסיעה, עד 7:36 בבוקר. אני לא זוכר שום hard breaking, זה פשוט לא מתקבל על הדעת מה שקורה כאן. anyway, so זאת התוצאה להיום. אני אתן לכם עדכון אולי ביום השלישי או הרביעי לכל הנושא הזה. זהו בינתיים, תודה שצפיתם וניפגש מחר.